שלום לכולם, קוראים לי שרונה פומס. אני נמצאת כאן בבוקר מוקדם בין הרי אילת, אזור שעברתי בו את מרבית ילדותי. אבל אני נמצאת פה היום ממקום קצת שונה. אחד הדברים הראשונים שלימדו אותי והיו בעלי משמעות בתחום הפנג שווי היה להתחיל להסתכל על משהו שאנחנו לא רואים אותו בעין באופן יומיומי, כמו למשל להתחיל להסתכל על ערים. זה כמו שאני אכנס לכיתה ואני אשאל אנשים מי לובש חולצה כחולה? פתאום נשים לב שיש עוד אנשים שלובשים חולצה כחולה. אחד הדברים שאנחנו לא מבחינים בהם באופן מיידי, זה כל מה שנקרא הרים, שיש להם משמעות מאוד חשובה בפנג שווי. הם מייצגים אנרגיה אינית, אנרגיה נקבית, נסתרת, אנרגיה שמביאה תחושה של ביטחון, תחושה של יציבות. הסינים אמרו באופן מאוד חכם, קודם אין ואחר כך היאנג. אתם יודעים, אנשים באים לאילת בשביל הים, בשביל המים, אבל אי אפשר ערים בלי מים. כלומר, ערים הם המקום בעצם שאפשר לפי המיקום של הערים, לפי השכבות של הערים, לפי המרקם של הערים וכולי, צורות לראות איפה, את הקשר בין הים לפי המיקום, לפי המיקום שהוא נמצא שם, מתי הופיעו מים. זה מידע שהוא היה חשוב באותם זמנים גם להישרדות, אבל בכלל זה מידע שיש פה הרבה חוכמה לגבי איך הטבע עובד והיכרות עם האדמה. כשאני זוכרת באחד הייעוצים הראשונים שלי, כשבאתי לפנג שווי מרפאת שיניים בראש העין, פתאום גיליתי את הערים שמקיפים את ראש העין. וזו הייתה חוויה מדהימה, ואי אפשר להסתכל על מקום בלי להסתכל על הסביבה שלו, על הטופוגרפיה. כשאנשים במזרח שמומחים לשיטה הזאת בוחרים שכונה, בוחרים עיר, בוחרים כל אתר, קודם כל מסתכלים על הערים. אפשר לראות לפי הצורה, לפי המרקם, לפי השכבות, מי האנשים שגרו שם, איך האנרגיה של המקום תשפיע על אנשים שיגורו שם, מה היה האופי של האנשים, מה קורה בכלל עם איכות החיים של האנשים. יש הרבה מידע מדהים כשלומדים פנג שווי באמת באמת ומבינים על מה זה מבוסס. כמו שאתם מבינים, אין לזה שום קשר למשהו רוחני, עזוי, אלא זה משהו שהוא טבעי והוא הכרחי לחיים שלנו. הסינים גילו 81 צורות להרים שמבוססות על אלמנטים ועל כוכבים. ובתקופות הקדומות מאסטר העביר את המידע הזה מאחד לשני, מדור לדור, דרך זה שהם הלכו בערים. כשמגיעים לסין ורואים את הערים האימתניים שנמצאים שם, רואים את הטופוגרפיה כל כך עשירה, אפשר לראות מאיפה המומחיות הזאת הגיעה. כשאני ב-2006 ראיתי את העוצמה של הערים בסין, שמולידה, ערים שמולידים קיסרים, ערים מאוד מאוד מאוד... אי אפשר לתאר את את העוצמה כשנוכחים באנרגיה הזאת, כשנמצאים על ראש ההר וערים שמעבר לעוצמה ולגודל שלהם, יש שם משהו הרבה הרבה יותר עמוק. זו אנרגיה שהיא אנרגיה מקודשת לפי התפיסה,
הערים היו פה הרבה לפנינו, הם יהיו פה הרבה אחרינו, והם אוגרים בתוכם אנרגיות של מיליוני שנים. והאנרגיה הזאת עדיין חיה, והיא משפיעה על מי שנמצא שם. אני ב-2010, כשהגעתי לסין והגענו לאיזשהו אתר, שבו ראיתי את הערים, הנשגבים האלה עומדים מולי, חוויתי הערה, חוויתי זכרות מתוך האנרגיה שכבר הייתה שם. לא סתם הסינים הקדמונים שרצו לחוות התעלות רוחנית, הם עלו להרים, כי בערים יש אנרגיה, לא רק שהאזור היה גבוה, היה מרוחק מכל האוכלוסייה, מכל המסה הקולקטיבית שלא ביקשה לחוות התעלות רוחנית, והיה קשה באותם ימים להיות עם האוכלוסייה הזו. יש את הדבר הזה שנקרא להסתכל מגבוה על הכל, גם באופן מטאפורי. הם יכלו לראות באופן רחב את הדברים החשובים באמת. ודבר יותר משמעותי, שרק מי שבאמת היה בנוכחות של ערים עוצמתיים יכול להרגיש את האנרגיה הזאת, שלא דומה לשום דבר אחר. הסינים מדברים על האנרגיה המקודשת של הערים שחובקת בתוכה הרבה מאוד מהמסתורים. בעצם אם אנחנו נסתכל על הדאו, או בואו נסתכל על ספר הדאו של לאוצ'ה, שהוא, אם צריך לבחור ספר, הוא אחד הספרים העמוקים ביותר שקיימים, הוא הספר השני בפופולריות שלו אחרי התנ"ך. והם מדברים, הסינים הדאויסטים, שבעצם כל התפיסה הדאויסטית נמצאת, בעצם עומדת מאחורי כל הנושא הזה שנקרא פנג שווי. הם מדברים על הדאו כעל אנרגיה של מסתורים. הדאו זה בעצם הדרך, אבל זו הדרך שאנחנו לא נרצה לאחוז אותה, לא נרצה להגדיר אותה, לא נרצה להבין אותה, כי ברגע שאנחנו נרצה להבין אותה, אנחנו בעצם סגרנו אותה, אוקיי? אנחנו נמצאים בעולם שזה נהדר לרצות את הדברים, אבל לרצות משהו זה בעצם שלב מאוד מאוד ראשוני. הדבר הבא שאנחנו נרצה זה בעצם להיות במקום שאנחנו מניחים למסתורין הזה בעצם להגיע לחיים שלנו, ובעצם להניח למסתורין הזה להתגלות בפנינו. כמו שלמשל גיליתי שבכלל יש ערים, וגיליתי את העוצמה של הערים. זאת אומרת, זה לא היה משהו שמיד קלטתי אותו. הערים תמיד היו שם. אני גרתי באילת, העברתי פה את רוב ילדותי בעיר המדהימה הזאת. מעולם לא ראיתי את הערים, רצתי בערים, הם היו בסביבה שלי. אני עכשיו למשל מצלמת את האירוע הזה ליד הבית של אחותי שגרה באילת. וכשאני באה לבקר, אני מאוד אוהבת לרוץ בין הערים. זה משהו שלא הבחנתי בו קודם, לא ידעתי את זה. אבל היה שם משהו הרבה יותר עמוק שמשך אותי לשם. אם אנחנו נסתכל על זה באופן מטאפורי, באופן יומיומי, אנחנו מתעלמים מהאנרגיה האינית, הלא נראית, הלא מתווכחת, הלא מתלהמת, הלא מוחצנת הזאת, כאשר היא בעצם העוצמתית ביותר. בדרך כלל כשאנחנו רוצים משהו ומגשימים אותו, זה מלווה בדרך כלל במאבק שהוא כמובן יותר עם עצמנו, אבל ברגע שאנחנו רוצים משהו, אנחנו בעצם עוצרים את זרימת האנרגיה ואנחנו נלכדים בצורה של איך שאנחנו מצפים ורוצים שהיא תקרה. ואנחנו מגשימים אותה או לא, מתי שזה מגיע או לא. אבל כשאנחנו מניחים למסתורין להופיע, יש הבדל מאוד גדול. זה כמו שאנשים אומרים שהם מאוד מאוד רוצים אהבה. במקום להיות אהבה, במקום להניח לאהבה, להיות בחיים שלהם. אנשים למשל אומרים שהם מאוד רוצים שפע. במקום להניח לעצמם להיות השפע שלהם.
נשאל את עצמנו באמת, האם אנחנו רוצים שלום, רוצים שמישהו יעשה שלום, שמישהו יביא שלום, במקום להניח לעצמנו לחוות להיות השלום הזה. אי אפשר לתאר אנרגיה של מסתורין, רק אנשים שמניחים למסתורין להיות בחיים שלהם, הם חווים את המסתורין. כשבן אדם רוצה משהו והוא מקשים אותו, הוא רוצה את המסתורין. וכשבן אדם מניח לדברים לקרות, הוא חש את המסתורין. והסינים אומרים שלדאו, אי אפשר להגדיר את הדאו במילים, אי אפשר להגדיר תחושה פנימית, מקודשת, של אנרגיה אינית, שאנחנו מתחילים להניח לה, לבוא מבפנים, אי אפשר להגדיר אותה במילים. אז לכן, אם אנחנו נסתכל רגע על העולם שמשתנה, אז האנרגיה האינית הזאת שהדחקנו אותה, שהסתרנו, שלא התייחסנו אליה, שלא קשורה למגדר בהכרח, אנחנו מניחים לה עכשיו להתגלות, לעלות לחזית, להיות כל מה שאנחנו באמת מניחים לעצמנו, להיות מי שאנחנו כבר. אז אני יכולה להגיד לכם שאני תכף הולכת לים, אבל אני מאוד שמחה שקודם באתי לבקר את הערים, כי קודם האין ואחר כך הים.